מה כתוב כאן? יאלי, שלך הטלפון? כנראה, כן. מצאתי אותו בו, לא? שמי אותו. פרנסיס? מה צריך לצאת לרפא? אולי זה הטלפון שלי. מה עושים היום בערב, כן? מה עושים היום בערב? מצאתי אותו בחול. יוצאים למסע. אז זרקת אותו בכניסה לאוהל? כל הדברים שלי מפוזרים פה. אני יודע שהשמש תזרח מחר, זה השיר היחידי שאני יודע שאנחנו נסיים איתו. יהיה קצת שלמה ארצי, נצא למסע. לא היה לי Bye.
כאילו שזה יהיה האחרון על פני הכדור לפני שהתאחדו, לעצור ליצור זמן על מותי אחי. הם לא ידעו שהם בנו מכונת זמן לנקודת האפס. העולם מסתיים ב-2178, אך קולוניה B-72 הגיעו לאזור הצפוני בקו אופקי בעשירי לאחרי. בתוך הקרח המבנה היותר מורכב של היחידה, כלומר אני ממש משלם זול. יחידת דיור של 12 מטר שעשו מפחם שנכרה מבית כדור הארץ משטח, ועכשיו הוא טאו חום קור מי נעמיר. המסדרונות הארוכים שעולים ויורדים מתוך מבנה הקרחון לקחו מהמהנדסים לתכנן את הכל במשך 17 ברגע שכל העולם מוצף מים. האבק חדר פנימה ואזורים צהובים נזרמים כמעט כגז חדש. אי אפשר היה להשתחלות. עברנו לשם ב-2145, מחאתי שם בשבודה כמעצב פלטפורמות קרח. זה היה חתיכת ג'וב בזמנו. עברנו לתוך פלטפורמות של עידנים קרמים וקדומים וחקרנו את הצורות הגיאומטריות לכל שכבות הכדור, ואז הקמנו צורות לצורת חיינו בתוך הקולוניות. כתב בממד הרביעי של החלפת צורות במרחב גיאומטריה של גיאומטריה יוצר פעימת תנועה נע בחלל של רחוב ולמה מפצה שבעות מקומות. אחד המדהימים בעולם נוצר בתוך קרחון של 8 מיליון שנה. החציבה נעשתה על ידי קבוצת האדריכלים הטלפתית המושגית. הם יצרו קשר עם הקרח וחצבו אותו ישר ממוחם תוך רדיוסים של 150 מטר על מעבר מושלם, פרוטוני הקרח, חללי, בעל 800 מיליון שנה. להיות שם מסב את כל הרגעים שנזכרו מאז שיצאנו למסעות. תמיד הקרחון יגיע ל-1912 ויחדש את מסעות הזמן לתוך מימד 50, כך שנמשיך להתקיים שוב ושוב. תסתכל אחורה בזמן, זה תכף יגיע, זה כבר...